קצת תתקרבו. אנחנו במושב האחרון, קודם כל אני מברך ואפילו משבח, יש פה פרצופים לא מעטים שפה מתשע וחצי בבוקר, זה לא פשוט, וזה גם כי היה מאוד מעניין סמי, וגם כי הנושא מאוד מאוד חשוב. אלו שהצטרפו במשך היום, אז מספר ימים, ככה מילים על מהלך היום הזה, אנחנו פתחנו בהצגת המדד על ידי פרופסור סמוכה, עם התייחסויות כלליות למדד, ועכשיו אנחנו, זה שיושבים, זה אומר שגם עוברים להקשבה, לא לדיבור. מי שעוד יושב ומדבר, ומי שעומד מאחורה ומדבר, כרגע זה מפריע. אז זהו, אנחנו כבר בתוך מושב. אז המושב הקודם היה התגובות או ההתייחסות של הצד הערבי, או נקודת המוצא שנדרשת מהצד הערבי גם ביחס להם, עמדות, גם ביחס לצרכים, וגם ביחס למה שניתן לעשות על מנת לשנות, לשפר, לפתח, לטפח שותפות, והמושב הזה בא לבחון את אותו דבר מהזווית הראייה של הצד היהודי. כלומר, אנחנו עוסקים פה פחות בניתוח כללי של המצב, את זה עשינו בהתחלה, ואנחנו עוסקים הרבה יותר במה נדרש על מנת לשנות, מה נדרש על מנת לשפר, מה נדרש כדי לבנות כאן חברה משותפת מכיוונו של הרוב היהודי, שמן הסתם גם נמצא בעמדות הכוח בשלטון ובערוצים אחרים שהוזכרו כאן במשך היום. אני רוצה את המושב הזה לעשות בצורה קצת יותר דינמית. אני מתכוון לשאול שאלה ראשונה, אני תכף יציג גם את הדוברים כאן. שאלה ראשונה, לבקש מהדוברים לקחת לא יותר מחמש דקות, ואחר כך להציג עוד מספר שאלות יותר קונקרטיות, ואחר כך לצרף גם אתכם הקהל. אנחנו בשלב כזה של היום, ככל שנהיה יותר דינמיים, אני חושב שיהיה יותר מעניין לכולם. אז כמה מילים על הפורום פה. אז יושבת פה לידי דוקטור מור אלטשולר. מור היא היסטוריונית וחוקרת בתחום מחשבת ישראל, חסידות, קבלה, משיחיות, וחוץ מזה מור גם פובליציסטית, ואם אני זוכר נכון, בעבר גם היית במכון שלם בירושלים, נכון? הצגתי נכון. לידה של מור יושב חבר הכנסת דוקטור יוסף ג'בארין. יוסף הוא מטעמה של חד"ש ברשימה המשותפת, דוקטור למשפטים, ולפחות עד שנכנס לכנסת גם פעיל משמעותי בתחומי החברה האזרחית, בארגונים שעוסקים בנושאים האלה, גם חבר בסיכוי בוועד המנהל, וגם ריכזת את הרס"ת אם אני זוכר נכון. אז יש פה גם מתוך הכנסת וגם מחוץ לכנסת ככה זווית ראייה רחבה. ליד יוסף עורכת הדין טליה ששון, נשיאת הוועד המנהל של הקרן החדשה לישראל, 25 שנה אם אני זוכר נכון בפרקליטות המדינה, עד לדוח המאחזים, וכאמור כיום גם עורכת דין וגם נמצאת מובילה את הקרן, ואם אני זוכר נכון אז גם יוזמת ג'נבה, נכון? וגם בשלום וביטחון במועצה הציבורית לשלום וביטחון בעברך. רדה ג'אבר, כאן נקרא בדקת קריאה בערך להחליף את אלי חדר שלא יכל להיות כאן היום. רדה הוא גם כן עורך דין וגם מגשר, ואני חושב שהתפקיד שהייתי, שהכי נכון להציג אותך, זה בתור מרכז של אמן. בדיוק, אז ומוביל את המרכז לחברה ערבית בטוחה. אז אלה המשתתפים. אז עד כאן המשתתפים. אני רוצה רק שוב לעשות טיפה חיבורים. אנחנו במשך היום הזה עוברים בין שני ממצאים
שפרופסור סמי סמוך שם בפנינו כאן כממצאים בולטים. אחד, והיה על זה ויכוח במשך היום, שלמרות כל מה שקורה, שני הצדדים לא שוברים את הכלים. היו כאן כאלה ששאלו, האומנם? וזה נסמך בנתונים די רבים שפרופסור סמוך הציג בפנינו. והשני, שהקצוות מתרחבות, מתעבות, ובהרבה מובנים מאתגרות מאוד את הדמוקרטיה הישראלית. היינו את זה בשאלות ביחס לגזענות, היינו את זה בשאלות ביחס למתן אפשרות השתתפות פוליטית בתהליכים דמוקרטיים. משני הצדדים ראינו את הקושי, האתגור האמיתי של הדמוקרטיה הישראלית בתוך המדד הזה. אני רוצה להתחיל עם שאלה ראשונה, זאת השאלה הכללית יותר, אז אתם יכולים טיפה גם להתפרע מעבר רק לשאלה עצמה, וזה אילו שינויים מוכנים או צריכים לעשות היהודים או מוסדות השלטון, ששם נמצא הכוח יותר בצד היהודי במדינה, כדי לשפר את מצב הערבים על מנת לפתח פה חברה משותפת שיש לה מצע שוויוני. אז אני חושב שאני דווקא אתחיל עם שתי הדוברות היהודיות, ואז אני אעבור לדוברים הערבים פה. אז ואז אתם, יש לכם, בתור חבר כנסת קיבלת זמן לחשוב על השאלה הזאתי, לא רק על מה שבאת להגיד. אז מור, בבקשה. טוב, אני הכנתי כמה וכמה מילות פתיחה. גברת זועבי במושב הקודם אמרה שהזמינו אותה על תקן אישה, אותי הזמינו על תקן הימנית. וכך הרגו שתי ציפורים במכה אחת, גם אישה, גם ימנית. כמובן במושב השלישי, סמי. זהו, שאני לא נראית ימנית, וזאת בעיה, כי יש לי תואר דוקטור, אני אגב מרצה בסמינר הקיבוצים, את זה שכחת לומר, בוודאי לא מוסד שיש לו איזה נטייה ימנית מולדת. הייתי רוצה, לפני שאני עונה על השאלה, קודם כל לומר מדוע אני מאוד מאוד סומכת על המדד של פרופסור סמוכה, ועל התוצאות של הסקר שלו, מכיוון שלא פעם כאן הביאו איזושהי ספקנות. ואני אומר כך, שהיתרון של פרופסור סמוכה זה שהוא רואה מעבר למצג המלאכותי לפעמים של אמצעי התקשורת, הוא רואה מעבר לכאן ועכשיו, לאירועים האחרונים, לדקירת הסכין האחרונה, ללינץ' האחרון, למה שהתקשורת מדווחת עליו כאן ועכשיו, והוא בוחן את הדברים במבט מעמיק, לא רק לאורך זמן אלא גם לעומק. ולכן הנתונים שלו בעיניי נתונים מהימנים. מה עולה בעצם מהנתונים של פרופסור סמוכה? עולה שיש לנו יחס דו משמעי של כל קבוצה לקבוצה השנייה. מבחינת האידיאולוגיה והנרטיב, הנרטיבים, כפי שאוהבים היום לומר, ואני כהיסטוריונית לא אוהבת את המילה נרטיב, אני עדיין מאמינה במילה אמת, אבל הנרטיבים לצורך העניין סותרים זה את זה. אין סיכוי שמישהו מאיתנו יוותר על הסיפור של זהותו. הסיפור הציוני היהודי הוא סיפור שבמרכזו שיבת היהודים למולדת ההיסטורית, למולדת הישנה חדשה. ובזה אני דווקא חולקת עליך סמי, הנרטיב היהודי המרכזי כאן הוא לא השואה, הוא הסיפור החלוצי שבמרכזו שיבת היהודים למולדת, למקום היחידי שהם יכולים לקרוא לו בית. הסיפור הפלסטיני במרכזו הנכבה, וגם זה לא הסיפור האמיתי או לא כולו, אלא במרכזו הקשר של ערביי ארץ ישראל הפלסטינים עם העולם הערבי והעולם המוסלמי שמסביבם, והיותם רואים את עצמם לא רק חלק מהעולם הזה אלא חוד החנית של העולם הזה במובנים רבים. אם כן, מבחינת הנרטיבים אין סיכוי שאנחנו נשלים. היהודים לא יוותרו על סיפור החלוציות, על המולדת הישנה חדשה, והערבים או הפלסטינים לא יוותרו על הסיפור שלהם. בו בזמן, ואת זה מראה פרופסור סמוכה יפה מאוד, יש השלמה מעשית עם קיומו של האחר. ואני אוהבת סמי את הסקר שלך ואת התוצאות, מכיוון שאתה אומר
יש לנו דעה אך איננו מסכימים דעתנו, כלומר אתה מראה שהתמונה היא מורכבת. אידיאולוגית לא נשלים זה עם קיומו של זה. מעשית אנחנו משלימים עם קיומו של האחר. מצד אחד שני הצדדים מאוימים זה מזה, מצד שני שני שליש מהערבים אומרים שישראל היא מקום טוב לחיות בו, אני מצטטת מן הסקר, בעיקר מול הכאוס והאלימות בעולם הערבי מסביב. ואומנם ערביי ישראל נקראים בעולם הערבי שמסביב הערבים של השמנת. הערבים של השמנת. אלה שחיים במקום שטוב לחיות בו. והרי בסופו של דבר העולם הוא יחסי, הוא יחסי במובן הזה שתמיד אנחנו בודקים אופציות. אז הערבים של מדינת ישראל נקראים הערבים של השמנת. היהודים אומרים, על פי הסקר של סמי, ואני מקבלת את הדברים, שלושת רבעי מהיהודים מכירים דה פקטו בזכות של הערבים לחיות כמיעוט בעל זכויות מלאות. כך או אחרת, כולל הימין, מכירים בזכות של הערבים לחיות כמיעוט בעל זכויות מלאות. התנאי של היהודים, וזה לא השתנה מראשית ההתיישבות הציונית, ובוודאי לא מאז הקמת מדינת ישראל, כל עוד התפקיד והחוסן של מדינת ישראל כמקלט לעם היהודי לא ייפגע. זה התנאי. ושימו לב, רוב היהודים ואני בכללם, אנחנו לא מצפים שהערבים ישירו התקווה. אנחנו לא מצפים שהם יקבלו את הנרטיב שלנו. אנחנו לא מצפים שהם יפריחו יוני שלום. אנחנו לא מצפים שהם אפילו לא ילכו לא רק לשירות צבאי, גם לא לשירות אזרחי. כפי שלא מצפים מרוב החרדים לעשות את זה אגב. התנאי שלנו הוא תנאי, הייתי אומרת, שלילי. אל תאיימו על קיום המדינה כארץ המקלט של היהודים. אל תעשו דברים שיאיימו בכוח או בפועל, באלימות או בדרכים אחרות, על מדינת ישראל כמולדת, מקלט, ארץ הזהות של העם היהודי. זה התנאי של רוב היהודים, ימין או שמאל כאחד. כך אני מאמינה, ונדמה לי סמי שאני די מדייקת בנתונים שאתה העלית כאן. מה לגבי המיעוט הערבי? בין אם הם מגדירים את עצמם ערבים ישראלים, רק ערבים, ערבים פלסטינים, ערבים פלסטינים מוסלמים, ההגדרות פחות משנות. זה כמו שקודם מישהו כאן אמר שמדינת ישראל עוד לא הגדירה את עצמה מהי מדינת ישראל כמדינת היהודים. תקראו לה מדינת היהודים, תקראו לה מדינה יהודית, תקראו לה מדינה יהודית ישראלית, כולו וחד, אבא שלי היה אומר, כולו וחד. אז תקראו לה דמוקרטית, כולו וחד בסופו של דבר. מדינת ישראל היא מה שהיא, מדינת ישראל. והערבים במדינת ישראל, בין אם יקראו לעצמם פלסטינים או כל כינוי אחר, זכותם להיקרא כפי שהם מבינים. בסופו של דבר, נדמה לי שהעמדה המרכזית שעולה מן הסקר היא שהם שמחים בשקט על היותם אזרחי מדינת ישראל. הם מעוניינים להמשיך ולהגדיר את עצמם כערבים, כפלסטינים, רובם גם כמוסלמים, בלי שהם חושבים שההגדרה הזאת תפגע או צריכה לפגוע בזכות שלהם ליהנות ממה שמדינת ישראל מציעה להם. וזה חיים שקטים, בטוחים, השכלה, זכויות אזרח, התקדמות כלכלית, עתיד טוב לילדים. נדמה לי שהדבר הברור ביותר שעולה מן הסקר הוא שהגישה המתונה והמעשית היא זאת שמנצחת. וקראו לה כאן בפאנל הקודם גישת האינטרס. כלומר, לא נשלים ברמה האידיאולוגית, אבל אנחנו בהחלט יכולים לחיות יחד ברמה הפרקטית.